אתה רוצה לזהות ששונאים אותך? שנאה תעורר מדנים. אם על כל דבר קטן שאתה אומר, או טעית, או עשית, רבים איתך, סימן ששונאים אותך. כי אם לא היו שונאים אותך, על כל פשעים, תכסה אהבה. מתי אדם יודע שאח שלי אוהב אותי? שאחותי אוהבת אותי? שהאישה שלי אוהבת אותי? שבעלי אוהב אותי? הבן שלי אוהב אותי? אבא שלי אוהב אותי? אם על כל טעות קטנה שאני עושה הוא רב איתי, הוא מחפש אותי, הוא קורא אותי, הוא לא אוהב אותי. אבל אם על טעויות גדולות שאני עושה, אני עושה פשע, אני עשיתי את הדבר הכי חמור בעולם, הכי חמור, ואבא שלי מגן עליי, מכסה עליי, זה רק יש אהבה. שאתה אוהב את אשתך, ולא מישהו דפק לה את הטמבון מאחורה, היא דפקה את אמא של החצי אוטו שברה לה מקדימה, ואתה אוהב אותה שיוש? אתה אומר לה, כפרת עוונות, חיים שלי, את בריאה, זה הכי חשוב. אבל עכשיו היא עשתה פה פשע, היא צריכה לשלם עליו, שטויות, אני אשלם עליה. אומר שלמה המלך, מתי אתה תהיה כזה? רק כשיש לך אהבה. מתי שמגיעה השנאה לאדם? אפילו לא נשפך המים, הכוס פלסטיק בלי כוונה הוא לחץ לך עליה ועשה פה פנס, הוא יאכל אותך. תאר לך שאח לא אוהב אח, או מקנה לאח, או שונא את אח שלו, ובאים אומרים לו, וואלה, שמעתי על אחיך ככה וככה, זה נכון? מה, זה נכון מה שאומרים על אחיך? והוא שונא את אח שלו, מקנה בו, מה הוא יגיד? וואלה, אני אגיד לך את האמת, לא נעים לי, אתה יודע, זה אחי, אבל כן, זה נכון. זה אח. זה אח רע. למה הוא עשה את זה? כי הוא אוהב את אח שלו, הוא שונא את אח שלו. שונא אותו, אז הוא לא מגן עליו, הוא לא מחסה עליו. אבל אם הוא היה אוהב את אח שלו, מה היה עושה? היה מחסה עליו, מגן עליו, מגן עליו, היה... למה? למה הוא יחסה עליו? כי מה יש בו? אהבה. אל תפגיש באנשים שונים, כי הוא רק יגיד מילה לו במקום שאוף לא יתכוון אליו. יש שם ריבים ומדנים. אתה עושה חנוכת בית, תביא אוהבים אחד את השני ואותך. אתה עושה איזה אירוע, תביא אנשים שאוהבים אותך, לא אנשים ששונאים מישהו שם, כי הם יריבו גם באירוע שלך. אל תביא לשם אנשים רעים שאוהבים לריב אחד עם השני, כי אם יש ביניהם איזה, שנאה, החנוכת בית תהפוך לדקירות בבית, לדם בבית, לאווירה רעה, חורה בבית. לכן שאני יושב עם אנשים זוג, שאני רואה כמה הוא כבר שונא אותה, וכל דבר קטן שהיא עושה מפריע לו, והוא כל דבר קטן שהוא עושה, היא נגמרת, והיא מקללת. למה? כי מי ששונא אותך, כל מילה קטנה שתגיד, הוא ישבור אותך. הוא ירמוס אותך, יזלזל בך. ואם אתה שונא אותו, אתה לא תסבול אותו. כי אתה שונא אותו. ואחרי השנאה, הריב מגיע מהר. אפילו שהייתה שם מחווה ומכילה, טעות קטנה של האור שמולך, שעדיין לא מחלת לו בלב שלהם, טעות קטנה שלו, תתפוצץ עליו פי עשר יותר ממה שבאת אליו. אז יש לך מישהו שאתה כועס איתו? אל תיפגש איתו. יש לך מישהו שאתה עצבני עליו? אל תתראה איתו. יש לך מישהו שאתה טעון עליו? עד שלא פרקת, דיברת, הסברת, מחלת, מחקת, אל תשמע ממנו. כי על כל טעות קטנה שהוא יעשה מולך, אפילו לא עשה מולך, אפילו סתם עשה, תתעורר בך הריב, כי יש בך עדיין שנאה. עץ בתחילתו עד גיל 13 גודל ישר, ואז אם החיים מתעקם, או עץ מגיל קטן רקוב 13 שנה, ואז איכשהו מנסה להרים את עצמו.
איזה עץ נראה לך הוא יותר יציב? איזה עץ הוא יותר מסכן? העץ הכי מסכן זה עץ שמהתחלה גדל שבור. אתה יודע מה זה? בימים הכי יפים של הילד, בימים הכי זוהרים של הנפש של הילד, שהוא צריך חום, אהבה, יחס, חמימות, אהדה, הערצה, אהבה, מילה חמה, בימים הכי יפים של הילד, האבא שלו קורע אותו, שובר אותו, משפיל אותו, מבזה אותו, לא עושה למענו, לא קונה לו, משתכר, קורע אותו. איך הילד הזה יגדל? אם הוא עוד גדל והמשיך לחיות והוא חי, זה נס. אבל שילד גודל שאבא שלו אומר לו, יא אפס, יא סמרטוט, יא כלומניק, יא טיפש, למה נולדת? חבל שבאת, ארור היום שאתה כאן, אתה בטעות, גמרת את הילד. ואז באים מאשימים את הילד שיוצא ממנו. אי אפשר להאשים ילד שאומר לך, אני לא סובל אותו. אין דבר כזה ילד שונא, תדעו לכם, אם ילד שונא את אבא שלו, או ילד שי או שלא אוהב את אבא שלו, זה שני, אין עוד אופציה. יש פה שתי אופציות. זה או שהוא כפוי טובה סירחון משורש, זה או שהילד הזה כל כך סבל, ששנאה תעורר מדנים. שהיום גם שאבא שלו משתדל ועושה טעות קטנה, הוא לא סובל אותו. לא כי הוא לא סובל אותו, כי הוא כל כך מחזיק בפנים שנאה אליו, שכל דבר קטן מעורר אותו לריב. הרבה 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 ללמוד קו זכות, הרבה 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 לפשפש בלמה הוא התנהג אליי ככה. גם הוא מסכן, גם הוא עבר התעללויות. הייתה לו אמא שלא אמרה לו אף פעם אוהבת, אמא שמקללת, אבא שמשתכר ומרביץ. זה שהוא היום כזה, זה לא הוא, זה התוצאה של איך שגידלו אותו. למה הבן שלי לא כזה? כי הבן שלי גודל תחת שהמילים האלה שהוא הכי יפה, הכי מתוק, הכי יפיוף, הכי, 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 והלוואי הייתי אני כמו, ואני מעריץ אותו, ואני מטורף עליו, והוא החבר שלי, ואם יש לי 2,000 שקל שאני שומר, אתה תשמור, ואם יש איזה משהו יקר ערך שאני מחביא, אתה יודע איפה. הילד הזה גודל, הוא כבר מרגיש שאני לבד כבר אבא, אני כבר גבר, אני סומכים עליי, אני אוהבים אותי, אני מחזיקים ממני, אני משהו בעולם, אני דמות, אני לא שפל, אני יש לי את הכבוד שלי, את המקום שלי, את הייחודיות שלי, אתה מגדל את בריא. היום הורים טובים זה לא מובן מאליו. היום אבא תומך, אבא אוהב, אמא תומכת, אמא אוהבת, אבא בריא, אמא בריאה, לא מובן מאליו. היום חצי מדינה חולה בגוף, החצי השני בנפש, שגם אלה שבגוף גם בנפש חולים. יש לך אבא טוב, תגיד תודה. יש לך אמא טובה, תגיד תודה. יש לך אבא דואג לך, תומך בך, תגיד תודה. כשאדם אוהב, הוא מוכן לעשות הכל למען האהבה שלו. לעבוד, לפרנס, להוציא איברים למענך. אתה יודע מתי אתה אוהב? מתי שאתה נותן. כי רק מתי שאתה נותן, סימן שאתה אוהב. נתינה מולידה אהבה. כמה מחשבה צריך לתת לכם השיעור הזה אחרי השיעור הזה? שמהיום, אני לא נפגש עם מי שאני שונא עד שאני לא אעשה אותו שלום, עד שאני לא עושה איתו שלום אמיתי, ואני לא מרבה איתו אהבה, ואני לא מרבה איתו אחווה, שרק אחרי ששכחתי ומחקתי וסלחתי, ואני יודע שאם מחר ידברו עליו רע, אני אגן עליו, רק אז תפגש איתו, פגש איתו. למה? שתהיה מאלה של כל פשעים מכסה אהבה. אז בעזרת השם, אם יש לכם הורים טובים, תעריכו, תכבדו אותם. יש לכם אחים טובים? תעריכו, תכבדו אותם. יש לכם חברים טובים? תעריכו, תכבדו אותם. אם יש לכם אנשים שאוהבים אתכם, אף פעם אל תעזבו אותם. כי תדעו לכם, כי מי שאוהב אותך באמת, אם אתה חי או מת, הוא יהיה שם בשבילך לנצח, יחסה עליך, כי הוא אוהב אותך.